כאשר אני עולה על ה-Easy Raider, זה לא כמו שאני עולה על קלנועית. קלנועית, כיסא גלגלים בטח, אז רואים אותך כנכה, ישר אנשים, יש כאלה שמרחמים עליך, יש כאלה שבוא נעזור לך, יש כאלה ואתה כנכה רוצה להראות ולהיראות ולהרגיש כעצמאי בשטח. ואם אתה מוגבל, במסגרת המוגבלות האלה תעשה את המיטב, תוציא את המיץ של החיים. רק ככה אתה תחיה יותר טוב. שלום, שמי יעקב חסקי, גר בשבי ציון, נשוי ואב ל3 ילדים ו10 נכדים. מאז ומתמיד הנושא של אקסטרים היה בראש מעייניי. עד גיל 60 בעצם עשיתי את כל מה שיכולתי על מנת ליהנות ושהאדרנלין יזרום. ואז, בגיל 60, החלטתי שאני נוסע לקוסטה ריקה, ובאחת הצלילות, ביום הרביעי, אני עולה מהצלילה, ושם החיים שלי משתנים. אני עולה מהצלילה, מתיישב בסירה, ומרגיש שאני מתקשה לנשום. בבית החולים זיהו בועה שחדרה לי לחוט השדרה. אני שותקתי בכל הגוף, חוץ מאשר בידיים. ואחד הדברים שהכי הפריע לי זה העובדה שאני לא יכול ללכת יותר. אני גר 50 מטר מקו המים. הים בשבילי זה הדבר שהכי מושך אותי. ואני יכול לראות את הים, אבל לא לטייל סביבו. גם אם לא עם קלנועית, ובטח לא עם כיסא גלגלים, ולדחוף אותי או משהו כזה. עד שיום אחד פוגש אותי מישהו בבריכה שאני הולך אליה, הוא סיפר לי על אחיו שמשווק את ה-Easy Raider. אני לא חושב שהייתה לו מחירה כל כך מהירה כמו שהייתה איתי. וההרגשה הזאת, כשיצאתי בעיקר בפעמים הראשונות לטיולים עם הדבר הזה, הריידר הזה פשוט שינה לי את החיים. קשה לתאר לאנשים נורמליים מה זה להפוך ממצב שאתה לא יכול לזוז מהבית הרבה, כן? למצב שאתה יכול לטייל עם כולם ולראות נופים. הצטרפתי לקבוצה של מטיילי אופניים. הם נהנים ממני, אני נהנה מהם. ואחד הדברים שתרמו לזה בצורה מאוד מאוד חזקה, זה היה ה-Easy Raider שקניתי. האווירות שלו היא מדהימה, ולכן אני לא חושש להיתקע באיזשהו מקום. העובדה שאני מסוגל לצאת לטיולי אופניים למשל, כן? זה אומר שיש לי עכשיו חברים לטיולי אופניים. אני מסוגל לצאת לכל מקום, אני לא שואל האם יש שם אפשר לעבור או אי אפשר לעבור, מה יש לראות שם או משהו כזה. אני יודע טוב מאוד שאני אגיע כמעט לכל מקום, ואולי אפילו למקומות שאחרים לא מסוגלים להגיע ברגל, או שקשה להם. כך שכשמסתכלים על ה-Easy Raider, רואים בן אדם נורמלי שיושב על סוג של טרקטורון שהוא בטופ שבטופ, אוקיי? ומקנים בו, עד כדי כך, מקנים בו. ממתי מקנים בנכה? רק שנמצא על דבר כזה. יש הרבה דברים שאני עושה שלא נכים, לא מסוגלים לעשות עם ה-Easy Raider. אתה מבין? אוקיי, אבל הם פוחדים. הם פוחדים, אין. זאת אומרת, טוב, זה כבר קשור לשגונות שלי. זהו.